לפני 28 שנים, ב-24 ליוני, נולד לו ליאונל מסי. מסי היה דרדס. כל החברים צחקו עליו בבית ספר. בימים הראשונים הוא לא ידע מה לעשות עם עצמו, כי לא היה לו חברים והוא היה מאוד עצוב. ומאז הוא לא הלך ללמוד יותר בבית הספר. מסי היה חרמן על קבוצות כדורגל ושנא כל כך את ברצלונה. יום אחד מסי הלך להיבחן בקבוצת הכדורגל החרמנים של בואנוס איירס. אחרי 10 שנים הוא הלך לברצלונה והתקבל. אחרי 2 שהוא התקבל, היה לו הזדמנות להראות למאמן שהוא טוב במשחק ראווה ברצלונה נגד ברצלונה. אך מסי, כמו חרמן אמיתי, החטיא הזדמנות אמיתית לשים גול. מאז ההחטאה, מסי לא חזר לעצמו. כולם צחקו עליו ולא נתנו לו מנוחה. אז הוא החליט להפוך מה אתה בן זונה? מה אתה בן זונה? אפשר לעשות את זה בעריכה, אפשר להוריד את זה. להראות לכולם שהוא טוב. מאז ההחטאה מסי לא חזר לעצמו. כולם צחקו עליו ולא נתנו לו מנוחה. אבל הוא החליט להפוך מדרדס לגמד גינה. הוא שם על עצמו כובע, גידל זקן, עמד בחצר הבית שלו. אין לו חצר בית, אז הוא עמד בחצר של מישהו, והפך להיות גמד גינה עד עצם היום הזה. ליאונל!